אנחנו אה, עכשיו מארחים כאן באולפן את אה, אביעד בן סדון, אה, מנכ"ל בעלים של חברת ABS, ויזם עסקי ופעיל חברתי מוביל. שלום לך. אהלן, מה קורה? מה שלומך? ברוך השם. קודם כל, שמחים לארח אותך כאן. גם אני ממש שמח להיות כאן. אה, ואתה יודע, אני אפתח אולי משהו, אה, ואתה ככה משם נזרום, כי עליך אומרים שאתה מגן על החרדים יותר ממה שהם מגנים על עצמם, זה <laughs> נכון? אני מגן על החרדים, וציונים <laughs> אני משאיר לאחרים. אוקיי. Okay. <laughs> אני אעשה את מה שצריך. טוב, אז בוא ספר לנו קודם כל על העיסוק שלך, מנכ"ל חברת ABS. הייתי, פתחתי חברת ייעוץ, היום אני גם עובד בחברה מאוד מאוד גדולה במגזר החרדי, בסדר? יצא לי להיחשף ככה בביט ובבית, אבל המחשבה, ההגנה, הקונספציה, כל הדמגוגיות שאני מנסה לפרק ולהדגיש בצד החרדי היו הרבה הרבה לפני העבודה הזאת ולפני שנחשפתי אליהן. וזה וה... שאני נחשף היום באמת ללב החרדי, ואני רואה איך הכלכלה עובדת, ואיך עובדת משפחה חרדית אמיתית מרובת ילדים, ולראות את כל עשייתא דשמיא, ולראות איך כל הדבר הזה מתפעל את עצמו כקהילה רחבה בכל הארץ, זה רק חיזק את כל הטענות וההגנה הזאת שאני בא עם הקהילה החרדית, שהם באמת האור השפוי במדינת ישראל. תגיד, אתה בא מרקע אה, כזה? או אני שזה? חילוני, אה, חילוני ממש, שמתחזק. לא מספיק חזק עדיין לשמור את השבת וללכת בדרכו, עובד על זה, נעבוד, נגיע לזה. אם היה מותר לנגן בשבת, אז היה לי יותר קל לשמור שבת, <laughs> אבל אסור. <laughs> <עשור. laughs> אז אני, אני עובד על החלקים האלה, אבל שוב, לא צריך להיות אדם תורני או לובש מגבעת או זקן מבלי להתייחס ללבוש כזה או אחר, כדי להיות אדם אמוני וכדי להיות אדם רציונלי, וכדי להבחין בין הרע לטוב, בין עיקר לטפל. ואני חושב שפשוט, אם השחורים לא מספיק של הבגדים, אז מנסים להשחיר את האוכלוסייה הזאת בכל הכוח, וזו אוכלוסייה בלי פה. אז אולי... ש... שזה באמת מעניין אותי, אולי נפתח דווקא מהשאלה הזאת, כי... למה דווקא החרדים, בכל סיטואציה, בכל, בכל מצב, בכל איזו סוגיה שפתאום קופצת, החרדים, המושג הזה חרדים, קופץ ישר ש... כ... כ... כמגזר שאפשר... מה שנקרא לתקוף אותו. אין לו פה. אין לו פה. ואם יש לו פה, אז יש לו אנשים ממלכתיים שיענו בחיוך רחב, ושיסבירו את הרבדים שלהם המקום שלהם, ואף פעם לא יתעמתו באופן ישיר, כי הם לא רוצים להימנע. מהדבר השני גם, החרדים עצמם הם לא חשופים בכלל לביקורת. מה שנאמר בערוצה מיינסטרים, זה לא מה שמגיע לחדרי חדרים, זה לא מה שמגיע לעיתון החרדי, אם זה מרכז העניינים, אם זה... ית... אתה לא תמצא את הדברים האלה. <אד> אתה לא תמצא את כל הפרשנויות האלה. אז החרדי גם לא חשוף לביקורת שיש עליו. הוא בכלל לא מבין מה הלאום שיש סביבו. וכשהוא נתקל בעימות, הוא גם לא מבין וגם עונה בצורה ממלכתית, אז קל מאוד. איך, איך, מה עושים לילד בכיתה שנותנים לו עוד שפחה אחת והוא לא מגיב? אז מצטרף עוד בן אדם ונותן לו עוד שפחה. ולאט לאט, בלי ששמנו לב, כולם התעלמו, כולם הסתכלו מהצד, הוא הפך להיות השעיר לעזאזל. המוחרם והמוכה. רק כי הוא לא הגיב, רק כי הוא לא דיבר. רק כי הוא לא ענה ולא התעמת. אז אני לפחות, בתוך עמי אני חי, יכול להתעמת. יש לי את הכל, יש לי את ההבנה, אני אגיד את זה מהצד שלי. ואתה חושב שהדברים שאתה אומר יכולים להשפיע, אה, כמו למשל, אילו היה לנו מרכז הסברה חרדי, שהיה יוצא לערוצי התקשורת, והיה יושב באולפנים, והיה אומר, רבותיי, כך וכך הם פני הדברים. למרות שאני יודע שיש בכל מיני מקומות, בכל הערוצים הללו, יש גם פרשנים חרדים, אה, שלעיתים מדבררים בסדר. לעיתים. ולעיתים זורמים עם הזרם. זה עלה תאנה תקשורתי שמתחבאים מאחוריו. בסוף לשים לך פרצוף חרדי, יאיר שרקי, מבלי לפגוע בכבודו, שהוא גיי, זה, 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 זה סתירה מוחלטת מהתורה, בסדר? וזה לדעתי גם לצחוק רגע על הקהילה החרדית. ולהציב לאיש פרונט שאמור לדבר דברי תורה ודברי יהדות. למרות ששרקי הוא דווקא לא המאפיין של החרדיות. זה לא משנה, אני נותן לך עוד אחד. תראה, לי אין פילטרים בקטע, זאת אומרת, אין לי מסננים. אני מבין מתי זה עלה תאנה. מבחינתי עמית סגל הוא עלה תאנה ימני בערוץ 12, מבחינתי יאיר שרקי הוא עלה תאנה חרדי, ובראנו טגניה הוא עלה תאנה אתיופי, וזה לאו דווקא מייצג באמת את הקהילות שנמצאים שם, זה לא מייצג לא את הנרטיב ולא באמת את מה אני מסתכל על ערוצים קצת יותר שמרנים, כמו הערוץ שלכם, מסתכל על ערוץ 14 לעיתים שמנסה לגעת גם לדתי-לאומי וגם לחרדי, ואתה יכול למצוא שם דברים יותר מזוקקים, דברים יותר נכונים, אתה תפגוש שם אנשים שכן יש להם פה, והייתי שמח שגם יהיה מרכז הסברה חרדי. ניסיתי אגב. לקחתי בחור בשם גרשון רוזנפלד, mm -hmm. ועשו עלינו כתבה, כתבת שער בדה-מרקר, הוא ייצג את הקול החרדי, אני ייצגתי את הקול החילוני, וביחד הראינו שאפשר. Uh, והביקורת שקיבלו בדה מרקר על הפרסום הזה, ששמו חרדי בשער, גם, uh, גם שחור וגם חרדי, אוי ואבוי, זה כאילו שבר את כל הנרטיב. וב-2024 הדיון הזה עדיין קיים. אז קל לבוא על חרדים כי הם שותקים. תגיד, איזה תגובות אתה מקבל? מה אתה רוצה? ברשת. בעיקר מה אתה רוצה? מה אתה עושה? על מי אתה מגן? הם לא רואים אותך, אין מי שיגיד לך תודה, אתה מאבד אותנו, החברים <ע> שלך, השכנים שלך. אבל לצורך העניין, כשאתה מנסה... הם לא אוהבים את זה. מנסה להגן עליהם לצורך העניין, סתם דוגמה, קח את, את חוק הגיוס. כן. חוק הגיוס, הרי מי שלא מכיר באמת את לב-ליבה של הסוגיה הזאת, לא ידע איך להתייחס אליה, והוא יאכל את כל הלוקשים של התקשורת. נכון. נכון? אדם שלא מבין מהו ערך של תורה, אתה לא יכול להסביר לו, מבחינתו, אני אמרתי את זה כאן בתוכנית, הם רואים את החרדים שיושבים בישיבה ולומדים בספר כמו אותו חילוני שיושב וקורא הארי פוטר, להבדיל, כן? איך תסביר לו שמה שהוא עושה, הוא, הוא... אי אפשר לצאת להילחם בלי שזה יושב ומגן? הוא לא מבין את הערך, איך, לאורך, איך אתה מגשת לסוגיה? לאורך כל ההיסטוריה, בכל הדתות, בכל הזהויות, בכל הלאומים, היו לוחמי חרב לצד לוחמי רוח. מצרים לא התגעתה בלוחמים שלה, היא התגעתה במכשפים שלה. ומשה רבנו, כדי לעשות איזו הקדמה ותצוגה, היה צריך לבוא, להפוך את המקל שלו לנחש. זה לא הרשים את פרעה, הביא לו שני ילדים בכיתה ב' עשה להם נחשים גם. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנחש לאכול את כל הנחשים המצרים רק כדי שתבין בכלל את העוצמה, אבל לאורך כל ההיסטוריה, אני לא רואה מוסלמי אחד, נוצרי אחד, שנכנס לכנסייה, לוקח את הכומר, לו נשק, אומר לו אתה והתלמידים שלך, החוצה, תתחילו להילחם, זה לא היה. עכשיו, גם פה, גם פה, עוד בתקופת מפא"י, אני מדבר על מלחמ� אני מדבר על באמת מלחמה קיומית. חמישה צבאות באים עלינו, אין לנו נשקים, לא תמיכה אמריקאית ולא ביידן. אנחנו מקבלים נשקים צ'כוסלובקים מקולקלים, נלחמים נגד טנקים סורים ומצרים. בן גוריון בזמן הזה קידש עם הרב חזון איש את תורתו אומנותו, והגדיר 400 תלמידי חכמים שמוגדרים בפטור מצבא. לכו תלמדו, אני צריך אתכם. מה מפריע? ב-2024, 400 גדלו ל-40 אלף. אבל לא מסתכלים לכימות האוכלוסייה, שזה עשרה מיליון. ואם אני אסתכל על זה אח 400 פחות, ה-650 אלף יהודים שהיו פה, אז אני אמצא 0.005, ואם אני אסתכל היום על 40 אלף חלקי 10 מיליון, אז אני אמצא 0.00 מה קרה? מה תענה לו אותה אימא שכולה, לצורך העניין, שאומרת, למה הבן שלי צריך לצאת להילחם ואולי אפילו להיהרג בקרב, והוא יישב במזגן ויקרא את הגמרה שלו, או את הספר מוסר שלו, או את ספר ההלכות שלו? כל מה אחד, אתה זה, עונה אחד זה כמו שאני צריך להסביר לאישה מה הזכויות והחובות שלה בבית ומה הזכויות והחובות שלי בבית. לכל אחד יש זכויות וחובות. יש ציונות, יש יהדות. כאן נוצרה מלחמה ב-2024 בין הישראלי הליברל לבין היהודי השמרן. הדברים האלה הלכו ביחד. ובוא תראה מה זה דמגוגיה, ואני עונה לאימא באותה צורה. בסדר? Mm -hmm. כשאנחנו בשנות ה-50 היינו פה, היה פה רכבות חוצי יבשות. אנחנו היינו ממש תפארת העולם בכל הקשור לתחבורה ציבורית. ואיזה דיון עלה? דיון ישן וידוע. בוא, אה, אם אנחנו מקיימים תחבורה ציבורית בשבת, יש לנו אוטובוסים, יש לנו רכבות. בא בן גוריון, אותו שמאלן, אותו קיבוצניק, ואומר, חבר'ה, סטטוס גבוה, אנחנו מקימים פה את החזון המשיחי, זה מילים של בן גוריון, לא שלי. בסדר? הגיעה 2024, האוטובוסים התחלפו ברכבות חשמליות. אבל הדיון פתאום צף מחדש. וזה בדיוק מה שקורה גם עם האימא השכולה. לאורך כל ההיסטוריה, בכל הדתות, בכל הזהויות, בכל הלאומים, היו לוחמי חרב לצד לוחמי רוח. בלי לוחם רוח אני לא מתקיים. זה לא משנה כמה נשקים אני אחזיק. הרי מבחינה, הגי... מבחינה הגיונית, הם לא צריכים להילחם בנו. מספיק שהם ירקו עלינו, רק מהסביבה שהם מקיפים אותנו, אנחנו נתבע. אז ברור שיש כאן שמירה וברור שיש כאן משהו שצריך לשמר, אבל מעבר לציונות, האם הצביון היהודי לא חשוב? האם הרוח לצד החומר לא חשוב? אז קידוש הרוח ושימור הרוח הפך להיות קללה במדינת ישראל? שאני אדבר על, הצ... על... על התוצר הרוחני שמנהיג את כל העולם. ביפן, מדינה כל כך מוצלחת ומתקדמת, לומדים קבלה כדי להישאר חדים. אז אני, אני היהודי שיש לו את היהדות שלו, שקיבל אותה כעם נבחר, לא יודע לקבל אותה בעצמי. ולכן אני אומר, המלחמה בין הישראלי הליברל ליהודי השמרן, יצרה פה אוטו-אנטישמיות שלא הייתה כדוגמתה. מבחינתי זאת שנאת יהודים, לא שנאת דת. שנאת יהודים, כמו שהיו פעם קאפו והיו כל מיני יהודים שסרחו, מבחינתי אני נפגש עם הערב רב הזה ב-2024 בצורה מודרנית אחרת. זה מעניין. קודם כל הרב, הדוגמה שהוא נתן זה באמת מה שהיה עם סנחריב. סנחריב שאמר, שבא עם כל החיילים... הוא אנחנו נירק, יריקה אחת תוך ירושלים, כל המיליונים שלנו, אנחנו מטביעים את העיר. מה אמר חזקיה? אני הולך לישון והשם יעשה לנו את המלחמה. מה קרה באותו לילה? כל המיליונים שלו, כולם מתו בתוך שנה. ומי שמר? הכוח של התורה, שהיה בזמן חזקיה, שחז"ל אומרים שלא היה ילד וילדה בני, בני ארבע, שלוש וארבע, שלא ידעו את כל דיני טומאה וטרה מרוב התורה שהייתה פה. לא היו צריכים בכלל אפילו להילחם כשהיה את, את לוחמי הרוח האלה. אז זה היה כל רוח, לא היה צריך אפילו את לוחמי החרב. ובוודאי, היום שאנחנו צריכים, צריכים גם את לוחמי הרוח, גם את לוחמי החרב, גם את אלה וגם את אלה, והכל בהרמוניה, הפוך, אם יקבלו הצד הזה של לוחמי החרב, שיש גם לוחמי החרב, זה, זה המאחד וזה ייתן את הכוח. כשעם ישראל יצאו למלחמה בזמן משה רבנו, אלף למטה, אלף למטה. אלף ישבו והתפללו ולמדו בשביל אותם האלף. שהלכו ויצאו למלחמה. אני חייב להוסיף. כן. אני מ-9 לאוקטובר עד ה-15 לאוקטובר, ירדתי למטה לעזור. לא נפרט עכשיו מה ראינו וזה, לא באנו לצלק נפשות. <אח> לוקח את מה שצריך לעצמי. מה שראיתי מ-9 עד ה-15, היה רק חרדים. היו רק חרדים. מחילוץ והצלה לזק"א, לתרומות, ליהודים אמריקאים או ברחבי העולם שתרמו. כמות הכספים שעברה כאן. הרימה את מדינת ישראל למלחמה, כי מדינת ישראל לא הייתה ערוכה למלחמה. הכל כאן הגיע בצורה וולונטרית. אני אומר לכם, מי שאסף, אה, אה, מי שהביא אה, אנשים ל, ל, לקבורה בקדושה, ומי שבאמת תיאר את המקום, היו חרדי ישראל לצד מעטים כמוני. אנחנו היינו המיעוט. בסדר? תגיד, אביעד, אנחנו יודעים שבכל... אני רוצה, מנסה להבין... יש ממשלות שמאל, ממשלות ימין, כל אחד, אנחנו כולנו זוכרים מתי הייתה פה ממשלת שמאל. אבל ההיסטוריה הפוליטית מזכירה לנו תמיד שבכל פעם כשהחרדים היו עם השמאל, המצב היה די סביר. אני אומר די סביר. מי שנהנע את העץ, לא נעים להגיד את זה, זה אדון בנימין נתניהו, שהיה שר האוצר של שרון. והוא החליט שקצבאות ילדים, ושבכללי המגזר החרדי הוא מגזר ש... הוא מגזר... הוא אדם רזה, שסוחב עליו שמן, בסדר? הוא כאילו המשיל את זה ככה, והחליט שאם הוא יקצץ בקצבאות הילדים, אז החרדים יצאו לעבוד. לאורך זמן, לא רק שזה לא הוכיח את עצמו. זה פגע פגיעה ישירה בחרדים, והייתה לנו עוד ממשלת ימין, כביכול, של בנט, ממשלת המחטף, אני קורא לה, בסדר? ושם בכלל שמו מס אצבע בעין לחרדים, כי ראו את הצרכנות של חד פעמי, ואת הצרכנות של שתייה מתוקה בקרב משפחות חרדיות. והחליטו להעלות את זה בין 21 ל-40 אחוז מס. באצטרה בריאותית, כמובן. כמובן, לא, להפך, סביבתית. סביבתית, נכון, נכון. האוכלוסייה שבאמת שומרת שבת ולא מזהמת אוויר, אותה רוצים להגביל סביבתית, אבל תראה, בדמגוגיה הזאת, לא רק שירדו מחירי הממותק והחד פעמי חזרה ולא קרה שום דבר, הכל בסדר, העולם לא התפרק. אנחנו מוצאים את עצמנו מאשימים את החרדים בממשלות ימים, זה הכי כואב לי, בממשלות ימים. מאשימים אותם בפרזיטיות. ובחוסר תרומה, באי שוויון בנטל, בזמן שאנחנו מעלימים אוכלוסיות אחרות באופן פלא. אז כשאתה אומר לי על הסברה חרדית לצורך הדוגמה, לערבים הישראלים יש הסברה הרבה יותר טובה משל החרדים לצורך הדוגמה. ובגלל זה מתעסקים איתם הרבה פחות בכל הקשור לשוויון בנטל ובכל ובקוש... הקשור למתן זכויות וסובסידיות שעולות לנו הרבה יותר מהמגזר החרדי. אבל לא מתעסקים בזה בכלל. מפחדים לגעת מה? בזה. בוא נעמיד רגע את החרדים מול הערבים. בוא, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה עכשיו, בעבודה. כן. תראה איך דוגמים לנו בתקשורת. לוקחים לנו 100% מהאוכלוסייה שמפלגים את זה לבנים-בנות, שמים אה, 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 אותם ביחד, וזה חרטא. צריך לפתוח את זה ככה. 200% מהאוכלוסייה החרדית שמחולקת לנשים וגברים, שמרכיבים 200%, יוצא ככה שהגברים החרדים מתקרבים לאזור ה-54% תעסוקה. מתקרבים. וואו. בסדר, בוא נגיד, זה הערוצים היותר מחמיאים, בוא נלך על ה-51 אחוז. Okay. אבל זה המצב היום, 51 אחוז מהגברים החרדים עובדים. הגאון מווילנה מפסיד בינתיים, בסדר? ואנחנו מסתכלים על אנשים, 75 אחוז בצד החרדי עובד. עכשיו, אני לא נכנס לאפיוני המשרות, אם זה משרה חלקית, זה לא מעניין, הן עובדות, הן משלמים מיסים, בסדר? בוא נסתכל על הפלח הערבי. 75 אחוז מהגברים הערבים עובדים. 25 אחוז מהנשים הערביות עובדות בישראל. עכשיו, אם אני מרכיב את המאתיים, אז אני יוצא כאן עם 150 אחוז אוכלוסייה שמשלמת מיסים, עובדת ומשתלבת בתעסוקה במדינת ישראל בכל רבדיה. תקשורת, הייטק, רפואה, מה שאתם רוצים. ואני מסתכל על הצד הערבי, ואני מוצא שם 110 אחוז, 60 אחוז סובסידיות של קצבאות למיניהם, הולכים בכלל לכל הערבי, שגם לא עושה צבא, וגם מקבל סבסוד, וגם מקבל את כל התנאים, ואפילו תנאים מורחבים על זה שהוא מוסלמי בארץ היהודים. אז מה, מי נרדם בשמירה? זה לא התקשורת אני מחלק את התקשורת לשניים. אני לא מקבל להם תקשורת בריאה, לא מערוץ 14 ולא מערוץ 11, 12, 13. מצד אחד יש לי דמוניזטורים, שזה 11, 12, 13, הם מייצרים דמונים כל פעם, זה ביביסטים, זה חרדים, כל פעם זה תיוג אחר חדש, בסדר? ומצד שני ב-14 אני מקבל דמגוגיה, כי אני לא מקבל את התמונה המלאה, כי הוא גם מייצר דמונים, הוא מחזיר להם. אבל אני לא צורך חדשות פה בישראל. תגיד לי, יוקר המחיה, מישהו מדבר עליו? אתה שמעת פה דיבור על יוקר המחיה? יש פה פינות כלכליות, שמי שממ� זה כאילו, איך, איך ביבי אמר, זה כמו שהעופות יצעקו כן לכאפסי. בסדר? זה כאילו כזה. זה אסור, זה, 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 זה לא תקין. אז זורים פה הרבה הרבה עפר על העיניים של האנשים. הקהילות שעליהם עושים את כל האליהום בכלל הם או לא מכירות או לא מגיבות. וככה יצא שנרדמנו אני ממש. רוצה לקחת אותך רגע לסוגיה של דווקא של הימים האחרונים, סוגיית המעונות. דווקא דיברנו על נושא העבודה, אז אולי זה משהו שיכול להתכתב לנו ביחד. סוגיית המעונות, היועצת המשפטית לממשלה מחליטה באופן לא ברור להעלות את הנושא הזה שוב ולשלול את קצבת המעונות, מה שנקרא אצבע בעין שוב לחרדים. חד משמעית. כי, מה קרה שם פתאום? אין כי, זה משחקי כוח. אני קורא לזה נקמת שר. אבל היא כל הזמן משחקת משחקי ונכון, כוח. נכון, וזה מראה לך בדיוק את האיזון כוח. הזה בין הרשויות, הרי אנחנו עם שותק. אנחנו עם שלא מגיב. כעם, כציבור. ‫-כן. Okay. עכשיו נלך לפוליטיקאים שלנו, נעלה דרגה אחת למעלה ונגיד, אוקיי, מי מייצג את מה? ואתה רואה כל הזמן חיכוך ישיר בין הרשות השופטת לבין הרשות המחוקקת, שאף פעם לא נפטר ממשחקי כוח. אנחנו, אנחנו, רק, ה... אנחנו רק הנפגעים באמצע, אז הפעם זה חרדים. אבל בוא, אני מתיישב, אני מתיישב בארצי. אם תלך לממשלת בנט, היה את חוק החשמל. אני בטוח שאתה כבר לא זוכר אותו, אבל חוק החשמל אמר, חשמל כן לערבים, בפזורות לידינו. חשמל לא ליהודים, אנחנו לא נסובסד מקורות חשמל מעבר לקו הירוק, אלא אם זה מדובר ביישובים ערבים, זה נשמע לך תקין במדינת היהודים, ומי נרדם שם בשמירה? אז כאילו מאז ומעולם, אני ש... חושב שבאמת לחרדים... כמו שאתה אמרת, במפה הפוליטית, השמאל לקח אותם יותר ברצינות. כשיושבים עם אקדח ברקה ויושב לך שם מנסור עבאס, אז ממילא זה מובן, למה חשמל הערבים כן? לא, ברור. <שמע> אני אומר את <שמע> <על> זה <שמע> בסיניות כמובן. מי הכניס אותו אליו בכנסת? הכניס אותו פיון ימני שרצה בשם האופורטוניזם להחריב את מדינת ישראל. וכשאני בא ואני אומר, אוקיי, גם החרדים לא נכנסו לשם, וזה מאוד מאוד חשוב גם ברמה הפוליטית, כי הם שומרים על הציביון היהודי. כשאני רואה ישראלים כל כך פרוגר איך אני לא יכול לבוא ולהגיד כאילו שאני מקדש את האוכלוסייה היחידה ששומעת לי על הצבעון היהודי במדינת ישראל? היחידה. כל השאר כבר רוצים לעשות... אתה יודע מה? אתה אומר דמוקרטיה. דגמו וסקרו את uh, תושבי uh, ירושלים ארבע פעמים לגבי מצעד הגאווה. ארבע פעמים. Mm -hmm. בכל הסקרים, 80% מאוכלוסיית ירושלים, שזה לא רק יהודים, 80%, זה ערבים, זה נוצרים, זה הכול, לא רוצים שיתקיים מצעד גאווה בירושלים. באותה שאלה, האם מפריע לכם שמצעד הגאווה יתקיים בתל אביב? הם אמרו, לא, שיתקיים בתל אביב, רק שלא יתקיים בירושלים. זה קדוש לשלושת הדתות. מישהו שואל אותם? אז עשו סקרים. אז אזרחי אז ירושלים אמרו, אתה בחרת בנט? לא, אבל קיבלת ראש ממשלה בשישה מנדטים. מישהו שואל אותך, הקול שלך נחשב, העם הזה שותק, העם הזה רדום. ואני מודאג הרבה יותר מהמלחמה הפנימית, אני רואה פה ניצנים של מלחמת אחים, שרק הולכים ומתפתחים. מבחינתי, גם לפי הת אוטו השמדה שאנחנו משמידים את עצמנו, אנחנו די באזור שעברנו את זה קצת, זה יותר מדאיג אותי. מבחינתי, השביעי לאוקטובר הגיע לכאן, וכל פעם ראיתי אסונות מול העיניים שיהודי הפריע ליהודי אחר לקיים תפילה. כל פעם ראיתי את זה. ודווקא בתקופה, בימים האחרונים, שמענו את uh, החלטתו של רון חולדאי, למרות שזה לא עבד. למרות שזה לא עבד, אתמול, בכיכר, אתמול זה היה, או, או שלשום, uh, תפילה המונית בכיכר דיזנגוף, uh, בהפרדה מלאה. של, כן, כן, תפילת, אני חושב שזה היה אתמול בבוקר, אם אני לא טועה, תפילה שבכל זאת קיימו אותה, למרות שההחלטה של עיריית תל אביב היא לא לאפשר קיום, אלא אם כן אתה מוסלמי, אז... נכון. שם לא ידברו איפה, איתך. ביפו, מותר לדבר. כן, כן שם לא אה, ידברו אפוך, איתך. זה יהפוך חד משמעית, פרוס שטיח עכשיו בלב המדינה, בכיכר החטופים, אף אחד לא יגיד לך כלום. חופש הדת. חופש הדת. אבל חס וחלילה, יהודי, קיים את חופש הדת. אני אתן לך עוד סימנים מקדימים כן. אם אתה זוכר, לא יודע כמה זה מסתובב אצלכם ברשתות, עמדה, עמדה שמבקשת להניח תפילין. והיא פנתה לשני נערים, בן 16, תיכון, היא הייתה מחוץ לתיכון. אמרה, אתה רוצה להניח תפילין? אמר, כן. אז מישהי טלפון, ותראו איך הוא מסית אותו, ושטיפת מוח, ואונס, ו... חבר'ה, אלה הסרטונים האלה שאסור להם לעבור בשתיקה. יש פה מישהי, יש פה כוכבת רשת, אני לא אגיד את שמה, אני לא רוצה להכפיש אותה, למרות שמגיעה לה את כל ההכפשות שבעולם. עשיתי את זה ברשת, לא נע הכאילו טוב. והיא עולה, יש לה מאות אלפי עוקבים, מיליוני צפיות לכל מה שיוצא מהפה, היא יוצאת עם בחור ערבי ומספרת שהיא בחיים לא קיבלה יחס כמו שהיא מקבלת יחס מהבחור הערבי מיהודי, ושזה הדבר הכי טוב, ושהמנטליות היא קרובה, ושאתה... זה עובר בשתיקה. זה ההירדנות בשמירה. זאת אומרת, אני מבחינתי, תקראו לי קיצון ומשיחיסט וכהניסט, ולא אכפת לי, אבל מבחינתי זאת אישה שהיא לא מקובלת יותר במדינת ישראל. היא לא יכולה שיהיה לה יותר חתן יהודי ודת משה וישראל. היא לא יכולה, היא פגעה בצביון היהודי באופן מוחלט וברור. שכמוה כל הליברליזם הזה, שהפך להיות דת שלעצמו, של ישראלי ליברל שמתכחש ליהדות השמרנית שלו, למרות שהוא רואה מזוזה ברומניה הוא מנשק אותה והוא פתאום נהיה יהודי גאה, בסדר? אז כל הדבר הזה זה ההירדמות בשמירה, ואסור לנו שזה יקרה. אסור לנו שזה יקרה, ולכן אתה רואה את זה מתבטא בפוליטיקה, בחברתי, בכלכלי. בסוף... אני יכול היום להגיד שיש תחרות קמעונאית מאוד בריאה במגזר החרדי. אם זה יש חסד, ואם זה בר קול, והם יריבו בינם לבין עצמם, שהבחור החרדי יקבל את המחיר הכי טוב שהוא יכול. והוא ייכנס לאיפה שצריך, והוא יעשה מדדים, והוא לא ילך לסופר השכונתי. זאת התנהלות שמצליחה לקיים את עצמה עם שבעה ילדים, שמונה ילדים, בבית צפוף, עם העיר המאושרת באלף ביותר בעולם. כמה מפריע לכם? איך יכול להיות? לא ביקשו ממכם כלום, מתנהלים לבד, מתקיימים לבד, לא צריכים אתכם, אתם עדיין באים? מה אתם רוצים? זה ההירדמות בשמירה, ואני מקווה שיקום באמת גוף מסביר, חרדי. ואני לא חושב, אגב, שצריך uh, כיפה ומקבט, אני חושב שצריך מישהו עם כוונות טובות ולב, שיבוא ויגיד מה באמת קורה. אביעד, ככה, שאלה לסיום. היום אנחנו נמצאים יום אחרי תשעה באב. תשעה באב, יום שבו חרבו, חרבו מקדש ראשון, מקדש שני, והשנה, יש מי שאומר ש... חווינו פעמיים תשעה באב, וזה גם כתוצאה מהשנאת חינם שראינו לפני השבעה באוקטובר. לאן פנינו מועדות? מה, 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 איך, איך אתה רואה את התמונה? הפוליטיקה תשפיע מאוד. אני חושב שזה לא קשור לדעה פוליטית שלי, ימין או שמאל. אני חושב שראש הממשלה שלנו מקיים כבר המון המון זמן, והוא, לטוב ולרע, זרה את הדרך שלו, בסדר? ואני חושב שברגע שהוא יתחלף, אני לא מפיל הכל עליו, כי זה לא אשמה עליו. אני חושב שברגע שהוא יתחלף, תיווצר לנו פה הזדמנות לפוליטיקה חדשה. ובהזדמנות לפוליטיקה חדשה, אני מקווה לראות את האזרח נותן כוח לפוליטיקאי, שהוא באמת חושב שהוא ישרת אותו. כי אנחנו התרגלנו פה לחרטוטים, סליחה שאני אומר את זה, כאילו, מגיע פוליטיקאי לאיזה חוג בית, אוסף קהילה לאיזה פנאט שהריץ אותו כמו לא יודע מה, ההוא מספר שם סיפורים, וכשאתה בוחר את זה במבחן התוצאה, עשירית האחוז לא, אחוז מיני, לא קצת יצא מזה. אז אני באמת חושב שכוח אזרחי אמיתי, שילמד קצת מהחרדים, ואתה יודע מה, מההתנהלות שלהם בקורונה, הם הוכיחו לכל העולם איך קהילה אמורה להתנהל. הם הסתגרו והדביקו את עצמם כשהיה צריך, והפכו להיות המודבקים ביותר. ולאחר מכן, אחרי שהם הדביקו את עצמם, הם הפכו להיות למחוסנים ביותר. ואת הכל הם עשו בניהול קהילות על פי רב, שלא התמודד עם המחלה הזאת, זאת אומרת, זה חדש. אי אפשר לבוא ולהגיד, זה נכתב בימי -MM, משה רבנו, קל לו, לא, לא, לא. הבינו את זה על סמך זה שהכל כתוב בספר הקדוש הזה, ואפשר לבוא ולהפיק את התובנות, ואם אתה תלמיד חכם, אתה תדע ליישם אותן גם ב-2024. העניין הוא שהקהילה הזאת מוכיחה את עצמה על כל רבדיה. תנו לה כולה להישאר הקהילה שלה. מה שנקרא, לא ביקשו מכם כלום, אל תכנסו אליה. עושה כל מה שצריך. אנחנו הפוך, אנחנו רוצים להזמין את כולם להיכנס לקהילה הזאת. זה מה שקוראים להם עוד יותר, כבוד הרב, שאתה מדבר אליהם בחיוב, ואתה אומר לו, בוא תיכנס, עוד יותר מתחלפן. אבל אני מלכלך עליך, כבוד הרב, מה אתה מחבק אותי? אני מלכלך עליך. אתה מבין? אז זה מאוד יותר קשה להם. לגמרי, לגמרי. אביעד בן סדון, אני רוצה להודות לך שבאת, תודה רבה. תודה רבה. לעשות את העבודה המדהימה תודה רבה.